רוצים להגיד שלום לדוד חי חסדאי, שחשבונו נחסם עקב הסנקציות האמריקאיות. שלום דוד חי, תודה שאתה איתנו. שלום וברכה. מה קרה? איך קורה דבר כזה ואיך אתה מגלה שהוא קורה? בוא תסביר לנו. יום אחד אני פותח את האפליקציה של החשבון בנק. מה זה יום אחד? לפני יומיים. כן. ומגלה שהחשבון חסום. אין לי אפשרות לקנות בכרטיס אשראי בתחנת דלק שאני רוצה למלא דלק. חסמו לי את החשבון. יש לך איזשהו מושג קלוש למה אתה נמצא על הכוונת של בנק לאומי, ויותר מזה על הכוונת של ביידן, מסתבר, לא? למציאות, במיוחד טענות ביידן דרך התקשורת כמובן, אין לי צו ביד או את הטענות שלו. אין להם קשר למציאות, אין להם קשר למציאות. אם הייתי יכול לתבוע אותו תביעת דיבה, הייתי עושה את זה. אני לא, עדיין לא יודע בדיוק איך עושים את זה, אבל... מדהים. תגיד, איך מתנהלים עכשיו בלי חשבון בנק? מה אתה עושה? איך אתה משלם לחברות הסלולר, לחברת חשמל? לא יודעת. בן אדם צריך חשבון בנק לכאורה. תראי, זה מסובך קצת. זה בעצם החשבון בנק השוטף שלי, שכל ההוראות קבע נמצאות עליו, הטלפון נמצא עליו, השכירות דירה, המעון, הגן, המון דברים נמצאים על החשבון הזה. זה די תקע אותי, אבל הקדוש ברוך הוא עוזר לי, והרבה יהודים עוזרים בסביבה. את יודעת, מסתדרים על חשבונות בנק של הסובבים, של המשפחה. אבל, וכן, גם החברים עוזרים לי בצ'רידי, נותנים גב למשפחת חסדאי. עם ישראל הוא עם של חסד.